תראה, אני ברוך השם לומדת הרבה מאוד. זה הדבר שהכי מעניין אותי היום, ולא נעים להגיד יותר ממוזיקה. באמת לא נעים לשמוע. באמת, ממש ממש. לא, מזל שהסכמת לבוא בסוף. אני אגיד לך, יש משהו בתורה, בשיעורי תורה, אני מוצאת את עצמי, נגיד לפני פסח ניקיתי את הבית, אז סידרתי לי אוזניות אלחוטיות, ושאני יכולה לשמוע מה שאני רוצה, כדי שאני לא ארגיש מה אני עושה כשאני עובדת. ומצאתי את עצמי הרבה יותר מקשיבה לשיעורי תורה מאשר למוזיקה, זה פשוט ענה צרופה.